ברוכים הבאים לפודקאסט תופסים אמריקה. אני עמית שלפר ובשנתיים האחרונות עשיתי מעל 50 עסקאות בנדל"ן בארצות הברית. ובפודקאסט הזה אני משתף איך העולם הזה באמת נראה מבפנים. בכל פרק נערך יזמים שחיים, עובדים ונושמים נדל"ן בשוק האמריקאי. ונדבר על עסקאות, הצלחות וטעויות ומה שבאמת קורה בשטח ביום יום. אז פתיח ומתחילים. אהלן חברים, פרק מספר 11 בתופסים אמריקה. היום פרק מיוחד. יש גמר מונדיאל על ארגנטינה. היום אני מארח את עדי. עדי, מה קורה? מה המצב? בסדר, איך להיות בארץ? טוב, רק הגענו, עכשיו נחתנו. כיף, משפחה, שמש. איך ישראל לעומת ארצות הברית? טוב, אני שוחדת, אני לא יודעת, אני אוהבת את החיים שלי בארצות הברית, אבל חשוב וטוב וכיף לבוא ולראות את האנשים שלנו ואת המשפחות שלנו. כמה זמן לא היית בארץ? כמעט שנה. כן, אנחנו משתדלים לבקר אחת לשנה. מה שקרה. טוב, תספרי לחבר'ה פה מי את, מה את, מאיפה את? טוב, אז אני עדי זנתי, אני בת 31. אנחנו גרים בממפיס טנסי, בשנתיים האחרונות, שנתיים וחצי. לפני זה גרנו בנשוויל 5 שנים, בגדול אנחנו בארצות הברית מ-2017. אני, בן זוג שלי, ולאחרונה גם 2 בייביז, יש לי ילד בן 2.5, ועוד ילד תכף בן שנה. את רוב המסע הנדל"ני שלי עשיתי בהיריון, התגלגלתי מנכס לנכס. וזהו, אנחנו משלבים ככה עסקים ומשפחה ונדל"ן, קצת שוק ההון, משתדלים ליהנות בין לבין. תספרי איך התחלתם בארצות הברית, כאילו הגעתם בגיל 23? כן, אפילו לפני, הגענו בגיל 22, יחסית צעירים, באנו לכאן ככה עגלות כזה, כמו כולם, חבר'ה צעירים, דירות שותפים, דירות עובדים, ממש מהר ככה קלטנו את הקטע, נהיינו טובים בזה, עשינו כסף, ופתחנו עגלות משלנו, והתפרסנו ככה, בקנטקי ובטנסי ובאלבמה היו לנו עגלות וחנויות, משם בעצם ככה הגיע התזרים היותר משמעותי של הכסף, של הקש, ובאיזושהי נקודה כבר אמרנו, אוקיי, כאילו הכסף מצטבר וחבל שהוא יושב בצורה הזאת, אנחנו לא באים מבתים שנינו של הורים שמשקיעים או מייצרים איזה שהם תזרימים נוספים, ואמרנו אוקיי, צריך לעשות איזושהי עצירה ולראות מה עושים עם הכסף, וככה התחלנו לחקור, נרשמנו לקורס נדל"ן של מיכאל אסידו, עד היום הוא מלווה אותנו, הוא עושה לנו מנטורין, אני ממש כאילו נהנית להיות תלמידה שלו והמנטורין, ובעצם עברנו לממפיס פיזית כדי להתחיל לקנות אקטיבית, ולהיות on top of it ולשפץ, וזהו, מהשאר כזה היסטוריה, אבל באמת את רוב השנים שלנו עשינו בעגלות, והתחלנו את הדרך ככה, נראה לי כמו רוב החבר'ה הצעירים שמגיעים לארצות הברית, סרוויס וכזה עגלות, יותר קלאסי. באיזה עסקים יש לכם היום, חוץ מהנדל"ן? אז היום, בעיקר בעלי מריץ את זה, לאחרונה התפצלנו, עסקית, בעלי מריץ את כל התחום של התיירות, יש לנו חברת תיירות והשכרות רכב בארצות הברית, מלונות, השכרות רכב וכל מה שקשור בזה, אז יש לנו עובדים, רובם עובדים בארץ, אבל באמת הוא מנהל את זה והוא מנהל אותם, ואני באמת משתדלת לעשות כל מה שקשור לתחום הנדל"ן, גם הרנטלים וגם הפליפים, רכישות עתידיות, ניהול דיירים. ואיך התחלת באמת, מתי התחלת את כל התחום של הנדל"ן בארצות הברית? וואי, זה קטע מטורף, היינו באנסוויל אלבמה, ואז היה לנו שם עגלות, ואמרנו, בוא'נה, איזה מקום מטורף, כאילו מתפתח פה ברמות, פתאום יהיה פה כמו נשוויל או משהו כזה, חייב לעשות עם זה משהו. ונרשמתי לקורס של מיכאל, והתחלנו ככה ללמוד, וזה באמת צברנו ידע, ולא התחלנו, כאילו לא זז, לא יודעת, לא פחד אולי, עיסוקים אחרים, ואז אמרנו, אוקיי, כאילו, טוב, זה לא זה, נכנסתי להיריון, וכשילדתי, החלטנו באמת ככה לזוז, ועברנו לממפיס טנסי, ומשם כבר אמרנו, כאילו עברנו במטרה להשקיע, הגענו לשם, האמת שפגשנו איזה בחור בשם עידן, בחור מקסים, גם תלמיד של מיכאל, ככה לא יודעת, הוא היה לקוח שלנו ברחבים, דיברנו איתו במקריות, אמר תבואו לממפיס, תבואו תבקרו, הגענו,
פתאום אנחנו רואים, יש שם נכסים, זה מטורף, 80,000 דולר, 90,000 דולר, פתאום מספר לנו, יש דבר כזה, סקשן 8, יש דבר כזה שהמדינה שם לכם דיירים בבית, כמו עמידר, משלמים לכם, והשיפוץ כאילו היה נראה ממש כאילו ברמה שהיא בעיניי נמוכה, ואמרתי בוא'נה, אם אנחנו מצליחים לשפץ ברמה כאילו נמוכה ולהזכיר את זה ברמה הזאת, יכול להיות שיש כאן משהו שווה לבוא לבדוק, אז באמת ככה נסענו והתחלנו, פשוט קנינו את הנכס הראשון, כי כבר באמת למדנו על פני איזה שנתיים, היינו בקורס וכזה ככה, לאט צבירת ידע, ובאמת איך שעברנו תוך 3 חודשים, כבר עלינו על חוזה ראשון. 2 מהרגע שהתחלתם את הקורס עוד שקניתם נכס ראשון? מטורף, אבל היינו גם, אני אגיד, אבל לא היינו מוכווני קנייה, התעניינו בתחום הנדל"ן. הבנתי. ומה את חושבת שסתם היום בדיעבד היית עושה אחרי שבאמת סיימת את ההכשרה? אני לא חושבת שהייתי משנה, לא ממקום כאילו ארגנט, לא כזה. באמת ממקום שהיינו מאוד עסוקים, גם בעגלות, וגם בהקמה של העסק של התיירות, וגם הייתי בהיריון. אני חושבת שנדל"ן הוא תחום שהוא לפעמים מצטער כזה סקסי, כזה פסיבי, הכנסה פסיבית, יש לנו נכסים. זה תחום ממש אקטיבי. אני לפחות רואה את עצמי בו מאוד אקטיבית, אני כל היום עושה משהו שקשור לזה. הנה אני עם הרילטור, והנה אני עם הקבלן, והנה עם הפינוי זבל, וכל היום אני סביב זה, זה לא עסק פסיבי בעיניי, מי שמתעסק עם זה לא אולי מי שלוקח ליווי, או מי שנעזר בשירותים, מי שבאמת עובד בזה, זאת עבודה של החיים, עבודה בשעות לא שגרתיות, אז אני חושבת שהגענו לזה דווקא בטוב, כשהעסקים האחרים היו בנויים, שכבר ילדתי, שכבר היינו באמת בפניות רגשית וכלכלית ורוחנית אולי לדבר, להכיל עוד עסק. כן, לגמרי. אני חושב שבסוף יש את ה-cash flow הזה, כאילו הכסף למחיה, והרבה חבר'ה נגיד שהם מסיימים הכשרות, אז הם חושבים אוקיי, אני נכנס לנדל"ן בארצות הברית, אני אטוס, קונים נכס, אבל זה לא שאתה באמת מיד יכול לחיות מזה, אתה לא יכול. ממש לא. אם זה רנטל, ממש לא. כן, ממש לא. שעושים את העסקאות בערב, אפשר לעשות $200 cash flow, $150 cash flow, משהו כזה, וגם זה לא באמת אפשר לחיות מהדבר הזה. וכן, בהתחלה, כמו שאת אומרת, אז זה שבניתם את העסקים, כאילו בעיניי זה מטורף, זה עסקים שהם כאילו כביכול על הנייר קצת יותר משעממים ולא סקסיים מנדל"ן, נכון. אבל הם כאילו בסוף גם התיירות וגם ההשכרת רכב, ככה אני הכרתי את בעלך, זה עסקים שהם בסוף, הם עסקים טובים, זה הם cash flow קבוע, וזה עסקים יציבים בארצות הברית, שתמיד יהיה להם ביקוש, ובעיניי זה מטורף וחשוב, ומשהו מצחיק. אני דיברתי עם בעלך בנסיעה הראשונה שלי, שגם ככה הייתי הכי מבועל שיש בנסיעה הראשונה שלי, ניסיתי את הקורס, וטסתי ישר, אחרי חודשיים, חודשיים מהרגע שהתחלתי, טסתי ישר, למדתי שם המון טעויות על בשרי, אבל כן, אני בעד, כאילו מי שכן עושה את ההכשרות, ישר לטוס, כאילו אם יש לך באמת את הפניות ואת הזמן, מקום יותר נוח בחיים מאשר מה שאת היית באותו סיטואציה, אבל אני כן בעד כאילו לסיים את ההכשרה ולטוס ישר כדי באמת להתקדם ולעשות, אבל זה באמת נחמד שהיה לכם את כל העסקים האלה. כן, אני גם מסכימה איתך ב100%, יש עניין מאוד מאוד משמעותי ללהיות בשטח, הפערים בין להבין את השטח, ואני לא מדברת על האנגלית או על השפה, להבין מה קורה, לבין המציאות פה בארץ, זה באמת שמיים בארץ, עוד פעם מי שלא לוקח ליווי, ומי שרוצה לעשות את הדברים בעצמו, ממש מסכימה איתך, חייב להגיע, חייב להרגיש מקרוב, חייב להסתכל על אנשים בעיניים, הם צריכים להבין מול מי הם עובדים, ושאתה לא איזה משקיע או איזה מישהו שיש לו מלא כסף שגר כאילו ב-overseas, ועכשיו כאילו הם יכולים פשוט לחייב לך את הכרטיס כל אימת שמתחשק, אז אני ממש 100% מסכימה איתך, וזה מטורף שעשית את זה. לגמרי. ואיך הגעת לממפיס? כאילו מכל הערים בארצות הברית. וואי, ממפיס. אז קודם כל היינו גרים בנשוויל, טנסי, שזה בערך 3 שעות נסיעה, זה המעבר שהוא יחסית נוח, אנחנו מכירים את טנסי הרבה שנים אחורה, באמת מ-2017, נשוויל המקום הראשון שנחתנו בו, ובאמת כמו שאמרתי, אז באמת פגשנו את הבחור הזה ככה על הדרך טלפונית, את עידן, והוא אמר לנו כזה קפצו, ובאמת פשוט הייתי בהלם כזה מהמחירים, אז אמרנו חייב לבוא לראות, לקחנו Airbnb, לא ישר באנו, יאללה, פה אנחנו עכשיו סמל דגל והמנון, באנו לראות את המקום, לראות שזה מסתדר, לראות שהולך לנו ככה כיף ומגניב, ובאמת הלך טוב, אז כן, עברנו לשם, זה היה מעבר יחסית קל, גם בגלל הקרבה, גם בגלל שכזה תמיד אפשר לחזור אחורה,
הרגיש כזה, אפשר לנסוע שוב לנשוויל, לא מסובך, ואנחנו ממש שמחים על המעבר הזה, היה שנתיים טובות ממש. לגמרי. רוב האנשים שהבאתי עד עכשיו, אני חושב שהם היו באזור אינדיאנה, אוהיו, כזה, שזה נהיה מאוד טרנדי פה אצל הישראלים, אבל באמת גם שאני עושה את ההכשרות וגם בכללי, אני חושב שאפשר לעשות כסף בכל מקום בארצות הברית. כן עדיף להתחיל כמו שגם בממפיס, אני נגיד לא מכיר אף אחד שמשקיע בממפיס חוץ ממך. ואפשר בסוף בכל מקום לעשות כסף, ובסוף אני כן בעד להתחיל עם הרף כניסה נמוך, כמו שגם אני וגם את התחלנו, נכון. כי יש הרבה יותר מקום לטעויות. נכון, תראה, שוב, תלוי בעומק הכיס, אם מישהו מגיע מאיזה ביזנס מטורף, הוא רוצה להשביח עכשיו נדל"ן בקליפורניה, ויש לו את הכסף לזה, ויש לו את היכולות לעשות את זה, ואת האומץ הנדרש, אני לא חושבת שהוא הולך להפסיד, אבל באמת, כשהם באים מאיזשהו עסק, ואתה רוצה לטבול ככה את הרגל במים, אז כן, ממפיס מקום ממש מאפשר, גם ברמת המחירים, גם שוק השכירות הוא ממש חזק. ממפיס יש מרכז תעסוקתי, מרכז לוגיסטי ממש גדול, גם של פדקס העולמית, נייקי, פסיליטי מטורף, אמזון, אז מזמין אליו, גם ספייסקס של אילון מאסק, באמת מזמין אליו הרבה מאוד סוחרים, הרבה מאוד אנשים שיוצאים לעבודה, מצד אחד יש להם את הכסף לשכירות, לא בהכרח יש להם את הכסף, זה עובדי מפעל, לא בהכרח יש להם את הכסף לקנות את הנכסים, אז זה מייצר באמת איזושהי קרקע טובה למשקיעים. ואיך התחלת? איך היה נראית העסקה הראשונה, השנייה שלך? וואי, האמת שהעסקה הראשונה, קצת מזל של מתחילים, טיבול של טיפשות של רילטור, ומצב ממש גרוע של משפחה, אז אני חושבת שהעסקה הראשונה שלנו, היא עסקה ממש ממש טובה, אבל הרבה מזל היה כרוך בדבר. העלו למרקט 50-10 רוטיקוב, זה הכתובת. העלו אותו למרקט כ3-2, בלי סקוואר פיט, לא היה כתוב כמה כאילו סקוואר פיט הבית, ואיזו שכונה כזה שנמכרים בנכסים ב-90-100 אלף דולר, העלו את זה ב-85, אמרנו אוקיי, זה לא איזה משהו מטורף מתחת למחיר השוק, לא איזה הולסלר, עכשיו שלח לנו איזה דיל שחייב לעלות, אבל בוא נסתכל, בוא נראה. ואז נסענו לשם, ואנחנו רואים נכס, מסריח, מטונף, שבור, אין רצפה, ההורים שניהם בכיסאות גלגלים, יש ילדה לא יוצאת מהמיטה מסכנה, מצב רפואי ממש מזעזע, הם צריכים לצאת מהנכס ASAP, והכל בבלגן, אין סיכוי שהם מתפנים משם כאילו תוך שבועיים, זה היה נראה נורא. אבל מה הנכס? 5 חדרי שינה, 2 שירותים גדולים, סלון מטורף, והרילטור פשוט רשמה את זה כ3-2, לדעתי אף פעם לא הייתה בנכס. והנכס היה 2,000 סקוואר פיט, שזה טווייס כאילו מה שמוכרים בחוץ ב-90-100. שיפצנו אותו. איך סגרתם אותו? לא הגיעו עוד אנשים? הוא היה פרייסט, כאילו אם הוא היה 3-2 זה היה מחיר סבבה, זה לא כזה זול אם זה היה 3-2 ו1,000 סקוואר פיט, זה היה מחיר average כאילו לנכסים שם, זה לא היה משהו לקפוץ עליו. אז לא הגיעו אנשים? כנראה שלא, או שהגענו מהר יותר מאחרים, ומה שאנחנו הצענו להם, זה בעצם סגירה מהירה, הם קיבלו מאיתנו את הכסף ממש מהר, אבל לא ביקשנו מהם לצאת מהנכס כל כך מהר, נתנו להם להישאר בו חודשיים, החזקנו את הכסף באסקרו, הם קיבלו את הכסף, שיש להם עכשיו כסף לקנות נכס במקום אחר, והם יכולים בעצם להישאר בנכס שלנו, ולגור בו ולפנות בכיף שלהם, ובזמן שלהם את כל הזבל שלהם, להוציא אותו בנחת שלהם, ואנחנו מקבלים את הנכס ויקנט. שהם יכולים שכירות בזמן הזה? כן, מהאסקרו, כדי שהם לא ירגישו שהם משלמים. אז החזקנו כסף מהאסקרו לשכירות, ועוד $5,000 למקרה שהם החליטו שהם לא יוצאים, אנחנו צריכים ללכת לפינוי. כן הבטחנו את עצמנו בדיל הזה, אבל זה גם, אני חושבת שזה גם מה שגרם להם לסגור איתנו, ואולי עם אחרים יכול להיות. כנראה. מרשים עסקה ראשונה לעשות דבר כזה. כי אני עד היום לא נתקלתי במשהו כזה, לעצמי, למשקיע כן, אבל כאילו להשאיר כסף באסקרו, זאת אומרת, מי שלא מבין, יש חשבון נאמנות של הטייטל של חברת עורכי הדין, שבעצם מחזיק את הכסף, והיא בעצם, היא משכה לעצמה שכירות, וברגע שהדיירים התפנו, אז הם קיבלו את כל הכסף. נכון. שהבית היה וייקנט. כן. מגניב לעשות את זה נכס ראשון. נכון, זה לא היה רעיון שלי, לא נולדתי עם הידע, אני כמו שאמרתי במנטורין עם מיכאל אסידו כבר הרבה זמן,
ואין, אני לא קונה נכס, גם עד היום, אפילו שאני כאילו מרגישה שהיום אנחנו כבר באמת, כן, הרבה יותר מבינים, ושוחים בשוק של ממפיס, וכבר מכירים את כל בעלי המקצוע, ובאמת זה היה משהו שניסיתי לפתור אותו, ועליתי לשתי שיחות מנטורים מיכאל בנושא, והוא באמת הביא לי את הרעיון הזה, זה משהו שהוא עשה בעבר, אני חושבת שבכלל נדל"ן זה משהו שממש שווה כאילו, להתייעץ עם בעלי ידע, בעלי ניסיון, זה לא פרייר הדבר הזה, להתייעץ עם אנשים שיודעים דבר או שניים, ראיתי באחד הפרקים שהעלית עם עדי ארד, שאמרת לו, כאילו אני ממש מתייעץ איתך בנושא שיפוצים, בנושא קבלנים, והוא לא רק כאילו שלח לך את הטלפון של הקבלנית, ממש כזה, כאילו, לא יודעת אם הוא ליווה אותך ממש, אבל ממש אתה מתייעץ איתו, ואני חושבת שזה אחד הדברים היותר חשובים, כאילו, הנגישות הזאת לאנשים עם ניסיון, הופך את הדברים להרבה יותר פשוטים. לגמרי, לגמרי. גם עד היום כאילו עדי מתעסק בשוק שלי 10 שנים, עד היום כאילו אני מתייעץ איתו גם על הפרייסינג, כמה אני מעלה את הנכס למחירה, וגם מתייעץ איתו תמיד על השיפוץ, כי אני אומר לו, אני שולח לו את התוכניות, ואני אומר לו, תגיד, זה טוב. כן, אתה כבר בפליפ, אני כבר, אנחנו לא סופרים, כן, אנחנו עוקבים, אבל לא סופרים. אבל הוא ממש מבין בזה, כי הוא פי 5 ממה שאני. נכון. אז כן צריך, אני גם ממליץ בכלי להוריד את הראש, ולנסות להיצמד למישהו, בטח בהתחלה, בין אם זה הכשרה, בין אם זה איזשהו מנטור כזה, אני חושב שזה עושה באמת החיים קלים, אז גם אני עשיתי את אותה הכשרה שאת עשית, וגם היה לי מנטור בעיר שהשקעתי בה, מאיזה קהילת נדל"ן, ששילמתי לו איזה משהו, והתלוויתי אליו לתקופה, וזה ממש עזר לי. מדהים. כן, אז אני בעד הדבר הזה. טוב, משהו מעניין, אני עשיתי עד עכשיו 10 פרקים, עם גברים, ואת הבחורה הראשונה שבאה, אז תספרי איך זה להיות בדבר הזה, כי תמיד מקבלים את הנדל"ן בארצות הברית, או נדל"ן בכללי, כן יש בנות שעושות את זה, גם פונות אליי באינסטגרם, ומתייעצות או שואלות שאלות, כן, שזה נחמד, שעושות כל מיני הכשרות, איך זה להיות, איך זה מרגיש בשטח וזה. תראה, זאת שאלה שכאילו מה זה בא לי לענות על הפוליטיקלי קורקט? האתגר שלי הוא לא מול הרילטורים, הוא היה בהתחלה מול הקבלנים. קבלנים מחפשים את בעלך, קבלנים ומוסכניקים. תמיד רוצים להסתכל בעיניים של גבר, אולי מישהו שיבין מה הם רוצים, מה הם מדברים. אבל זה רק המפגש הראשון. אני חייבת להגיד שאם אישה או גבר יודעים מה הם רוצים מעצמם, מוכנים לעבוד קשה, ובאים עם ידע וניסיון, זה לא מהווה barrier, זה לא מהווה אתגר. כן, כמו שאמרתי, אתה מגיע לקבלן והוא מניח שאני לא יודעת, הוא מניח. ובגלל זה אחד הדברים החשובים באמת ללמוד כמה שיותר, להגיע עם ידע, כן, גם באינסטלציה, כן, גם בפרמיטס, וגם בדברים שאתה לא בהכרח כאילו היו מובנים אליהם שנדע. לצורך העניין היום אתה נכנס לנכס, אתה אומר, אוי, יש פה מלא קירות, בוא נפתח את הקירות שהנכס יראה יותר טוב, בוא נוריד את הקיר הזה. וזה כשאתה מגיע לקבלן, אתה אומר, רגע, קיר זה load bearing, לא load bearing, אנחנו יכולים, הוא תומך את הגג, הוא לא תומך את הגג, הוא קיר שהוא חובה שישאר, זה קיר שאפשר להוריד אותו, או שזה סתם שדרוק שאפשר רגע לפרק ולבנות מחדש. ברגע שאתה בא עם ידע, אז המחסום הזה של להיות אישה, קצת זז הצידה, בכלל, זה, כמו שאמרתי, זה לא העסק הראשון שאנחנו מנהלים, או שאני עומדת בפרונט שלו. הרבה פעמים, ככה מדברים איתי בטלפון, דיברתי עם הבוס שלך, ברכבים, דיברתי עם הבוס שלך, או בעגלות, וזה תמיד כאילו מצפים שיהיה איזה גבר בראש, אבל אני חושבת שברגע שאתה רגע נועל את הנעליים הנכונות, ואתה עומד זקוף מול מי שזה לא יהיה, ואתה מביא איתך את עצמך, את מה שבאמת אתה, זאת אומרת, אם זה מבחינת ידע ומקצועיות ורצון ומוטיבציה וביטחון עצמי, כבר זה מתקבל על ידי הצד השני, ולי לא מרגיש היום בכלל מחסום כלשהו, כבר לא מול הקבלנים ולא מול רילטורים ולא מול הולסלרים, ואני מרגישה שהדברים הם מאוד מאוד זורמים לי, ולכן אני חושבת שזה באמת בא מהפנימיות, כאילו מהביטחון עצמי הפנימי שלי, ולאו דווקא מאיך אני נראית לובשת אורך הציפורניים. את אומרת שזה, כאילו זה סבבה עכשיו. כן, תשמע אמיתה, אתה לא מלך לך את הידיים. אני אנחנו לא. לא צובעים עכשיו את הנכסים, ולא שוברים עם הפטיש. אז בסוף, אם אנחנו מביאים בעיקר את מה שפה ומה שפה, אני חושבת שאנחנו
לפחות שווים. לא, לגמרי. אני גם תמיד צוחק, תמיד, הרי יש את הקבלנים שמנהלים את הפרויקט, ויש להם עובדים. אז תמיד כשאני מגיע, נגיד עכשיו הגעתי, יש לי איזה 15, היה לי איזה 14-15 שיפוצים, משהו כזה במקביל. אז אני עובר בפרויקטים, ואז אומרים לי, אני רואה את הקבלנים, שבדרך כלל זה מקסיקנים, האלה שבקצה, ואז הם אומרים לי, אתה רוצה להצטרף לעבודה? אני אומר להם, לא, I have soft end, אני לא עושה דברים כאלה. לפחות אני לא מקבלת שאלות מהסוג הזה, אותי לא שאלו עדיין את ה... לא, אבל בתכלס, כאילו רק צריך לנהל אותם, כאילו לנהל את כל האירוע הזה, במציאת עסקה, לבניית צוות, למה שקורה בפועל, ומחירה, פרייסינג, כאילו מה שאת בוחרת. כאילו אחרי שאתה יודע מה אתה עושה, כמו שאת אומרת, ואת נהיית יותר ויותר מקצועית, וגם אני מאמין שלא באמת, כאילו, הכללי לא צריך לדעת ולהיות טובים בהכל. נגיד, אם אני קצת פחות טוב בשיפוצים, אז הבאתי עובד שינהל את השיפוצים בשטח. או לא יודע, אם מישהו פחות טוב במציאת עסקאות, הוא יכול להביא מישהו שיביא לו עסקאות. אני מאוד מאמינה באוטסורסינג, לגמרי. אני נהנית מזה, אני אוהבת לשלם עמלות להולסלרים כשצריך, ובכלל אנחנו מעסיקים בוצים ומשלמים כספים, ואני גרה בממפיס. מה שאני יכולה שמישהו יעשה בשבילי בשביל כסף, אני אתן לו לעשות את זה. אני אגיד שכל מה שקשור לשיפוצים, אתה יודע, אמרת, יש לך איזה קבלן כזה שהוא מקבלן את העובדים, הרבה פעמים זאת היא אני. אני הרבה פעמים עושה את הקבלנות, וגוזרת את הקופון, על כל הדבר הזה. כי את נהנית מזה? אני נהנית מזה, אני מאמינה שהסטנדרט שלי גבוה יותר, איכות העבודה יותר טובה. וגם את נמצאת שם. ואני נמצאת פיזית. נכון, זה יתרון מטורף. ואיך היית חושבת שאפשר לעשות את זה, אם עכשיו היית גרה פה נגיד, היית חוזרת לפה לארץ? לארץ אני לא חוזרת מסיבות אחרות, אבל אנחנו עכשיו ממש תכף עוברים למיימי. אנחנו נהיה... רימוטלי, כן. נעבוד רימוט, אנחנו נהיה שעתיים טיסה. זה ירחיק אותי משמעותית מהביזנס, ואם אני מבקרת פעמיים ביום בנכס, אז עכשיו אני כבר לא כל כך יוכל לעשות את זה, זה קצת יהיה יותר מאתגר. אז שוב, אתה קצת מוסיף יותר כסף לבוצים, כן אני אגיע עדיין אחת לשבוע, שבועיים לבקר, לראות שהכל מתנהל כמו שאני רוצה שזה יתנהל. אני מאמינה שאפשר לעשות את זה מרחוק, אבל לא ביעירות. זאת אומרת, חייב להגיע, בעיניי. עוד פעם, צר עולמי, ורק איך שאני רואה את נדל"ן בארצות הברית, ויש אנשים שאני יודעת שעושים את זה מהודו ומישראל ומכל מקום בעולם, אני חושבת שנדל"ן צריך לעשות מהשטח, או לפחות, לכל פחות שיהיה לך רגליים בשטח, או מישהו שאתה יודע שאתה יכול לסמוך עליו, ושיכול לצלם ולהראות לך מהעיניים כמה שיותר שלך, כי בסוף קבלן, כמה שאתה חושב שאתה יכול לסמוך עליו, והוא אומר כן, ואל תדאג, והכל יעשה ברמה הכי טובה, בסוף שהוא בא לו לצלם את העץ הרקוב הזה, שהוא לא החליף, אז הוא לא יצלם אותו, והוא יצלם לך את כל המטבח היפה, שהוא שם לך שיש, אז כן, צריך להיות נוכח. ואת נראה לי השתלטנית כמוני, אני גם מאוד קשה לי, גם שאני מפה, ושאני רואה את השיפוצים, ורגע תראה לי את זה, ופספסת את זה, ותעשה לי עוד סרטון, כאילו יש לי תיקייה של כל השיפוצים שלי ושל משקיעים, שזה בערך 12-15 השנה, מתחילת שנה, וכאילו כל הזמן אני מקבל תמונות וסרטונים, וכאילו אני כל הזמן, נגיד, אני מקבל פעמיים בשבוע, אז אני תמיד רוצה 3-4. ומאוד קשה לי לשחרר את הדבר הזה, ונראה לי שגם את כזאת, אני מניח לעצמי שאת מאוד רוצה לדעת, ולדעת כל יום מה קורה ומה קורה, ובוא נראה בהצלחה עם זה. כן, תודה. עם הדבר הזה, כי זה באמת, כאילו, קשה, יש לי עובד קטלני, אבל קשה לשחרר את הדבר הזה, את המושכות, את השליטה. ולתת למישהו אחר להוביל, למרות שיכול להיות שהוא גם יודע לעשות את זה בצורה טובה. אז איך את מכינה בעצם מתי אתם עוברים? אנחנו כרגע בייסיקלי הומלסים. ארזנו את כל הבית לפודס כזה מחולה. באנו לטיול עכשיו 40 ימים, וכשאנחנו חוזרים, אנחנו כבר חוזרים למיימי. אנחנו אפילו לא יודעים לאן. אם יש הצעות, אבל אנחנו לא יודעים עדיין לאן אנחנו עוברים, כאילו בסוף. אבל אנחנו עוברים כבר עכשיו, בחזור מישראל אנחנו כבר עוברים לפלורידה. אני חושבת שפשוט אין ברירה, זאת אומרת אנחנו כאילו נתמודד עם מה שיבוא. כרגע יש לי נכס אחד בשיפוץ, אחד שמחכה שאני אזכיר אותו, ואחד שאנחנו רק עלינו על חוזה וסוגרים אותו ממש כשאנחנו נוחתים. אז כרגע זה מנוהל, זה נכס אחד שבשיפוץ, והבחור שעובד שם הקבלן ממש כל סוף יום מצלם לי והכל, וגם יש לנו בוץ, אז כרגע יש מידה טובה של שליטה, אני עדיין לא מטורפת כמו עמית שלפר, 13, אתה פשוט באמת, אני חייבת להגיד רגע, איזה כיף להסתכל עליך ועל התהליך שלך, באמת אני עוקבת אחריך ממש, גם צפיתי ככה בפרקים הקודמים, וגם אני עוקבת אחריך באינסטגרם,
הרבה זמן, שנתיים עוד מעט. וואו, ממש השראה, תדע לך, ממש כיף לעקוב אחרי התכנים שלך, כיף לראות מה אתה עושה. אני גם חושבת שאתה נותן איזושהי תחושת מסוגלות. אתה יודע, לא רק השראה כזה, כמו איזה מגניב הוא וזה. בוא'נה, תחושת מסוגלות, בחור בן 23, טס לארצות הברית, עשה רגע איזה הכשרה ובאבאם, לשפץ הצעות בנד, אז אני חושב שזה די, בסוף, זה די דומה למה שאת עשית, כאילו בסוף שעברתם גם בגיל 23 לארצות הברית, וזה משהו שאני חוזר אליו הרבה, וגם אחרי זה אנחנו נתעמק בזה יותר, באמת על כל הסיטואציה הזאת שבארצות הברית הרבה יותר קל להצליח, כמו העסק שאתם עשיתם, לא יכולתם לעשות בארץ עגלות, ולהרוויח מזה כסף, או העסק של הרכבים, אני לא יודע כמה זה עובד בארץ הדבר הזה, של ההשכרת רכב. משהו קטן יותר פשוט. לגמרי. זה פשוט בארצות הברית זה הרבה יותר מאפשר, עוד פעם, לא כל בן אדם יצליח, אבל בן אדם שיקרא את התחת, יטוס הרבה, לגמרי יכול להצליח, וכאילו, זה life changing, לגמרי. נכון, ארצות הברית באמת נותנת איזשהו leverage והזדמנות שלא בהכרח מתקיימת בארץ, אבל הנה, תראה איזה יופי, אפשר לגור פה ולחיות פה ולעשות מילואים, ואני לא יודעת, באמת להיות חלק מהעם בארץ ועדיין לעשות את זה, ואתה דוגמה נהדרת לזה, ויש עוד 530 אנשים בקבוצת וואטסאפ שלך שעושים דברים אולי דומים, אולי לא כולם, אבל זה כן ואפשר וזה קורה, אנשים עושים את זה וזה יפה לראות את זה, גרים פה ומנהלים את זה בארצות הברית. אני חושבת שהשקעות בארצות הברית זה השקעות שהן נכונות יותר, יש לנו פה נכס בדרום, בארץ, אין ספק שהוא כמעט הכפיל את השווי שלו מ-2018, ובאמת כאילו יש פה איזשהו אלמנט של עליית ערך שלא תמיד קורה בכל מקום בארצות הברית, אבל התשואה או התזרים החודשי זה לאין ארוך, much worth it לעשות את זה בארצות הברית. לגמרי, זה בדרך כלל גם בזה, להחזיק לטווח ארוך, באמת התשואה הרבה יותר טובה, אבל גם זה הרבה, יש שם הרבה משחק בארצות הברית, את יכולה לעבור מדבר לדבר, מפליפים לברים, לבנייה חדשה, למסחרים, מולטי פמילי. והמינוף, בלי מצים. כן, אני היום מקבל הלוואות של 100, כאילו שאני עושה hard money. טוב. כן, אז אני לא צריך להביא בכלל כסף לעסקאות, אבל כמובן צריך איזה ניסיון של 10 פליפים כדי לעשות את זה, 7-10 פליפים כדי לעשות את זה. טוב, עוד נושא מעניין, גם את אימא. ואת מנהלת משפחה, איך זה עובד לך עם כאילו, לנהל גם את העסקים, גם את הנדל"ן, איך את מספיקה כאילו את כל הדברים האלה, יש לך ילדים קטנים? נכון, הם ממש קטנים, בני שנה ושנתיים וחצי. מי שומר עליהם עכשיו? עכשיו הם נמצאים עם סבתא. אבל אני אגיד קודם כל, שאני מרגישה שאני קודם כל אימא. אני קודם כל אימא, יש לי 2 בייביז, והם בבית, והם שלי, והם הדבר הכי טוב, הכי יקר, והכי חשוב לי, והם גם היו אותי בבית עד גיל מאוחר, הגדול שלי הלך לגן בגיל 1 שנה ו7 חודשים, והקטן הוא בן שנה תכף, והוא עדיין בבית איתנו. בתחילת השיחה שלנו אמרתי שאני משתדלת, מה שאני יכולה לעשות אאוטסורסים ולשלם לאחרים, היום אנחנו עושים את זה. אני לא אשחק אותה, אני יודעת שיש פה פריבילגיה, שהתקבלה על ידי עבודה קשה ממושכת, ואני לא במקום היום להתגונן על זה ולהגיד אוי עבדתי קשה אז היום אני יכולה, אבל באיזשהו מקום אם אני יכולה לעשות כלים ולשטוף את המטבח במשך שעה, או אני יכולה לעשות את מה שאני טובה בו במשך שעה, יהיה לי יותר כלכלי שמישהו אחר ישטוף את הכלים, או את הרצפה או את הכביסה. אז היום אנחנו מעסיקים עוזרות בית או נשים שעוזרות לנו בעצם לנהל את כל הדברים שהם לא בכך חיוניים שאני אעשה בידיים שלי, אז עוזרים לנו הרבה עם מטלות הבית, הרבה עם הילדים, בישולים וכל מה שקשור לזה מסביב, וככה אנחנו בעצם מפנים את הזמן שלנו באמת לילדים, ובערבים יש לנו את הזמן איתם ובבקרים, ולאורך היום באמת אז יש נשים שהן ממש מקסימות והן כמעט חלק מהמשפחה שלנו, והן נמצאות בבית ומשגיחות על הילדים, אז אנחנו גם ככה רואים אותם ורואים שהם בטוב ולא חושבים אוי מה קורה להם בגן או אם בסכנה חלילה או כל מה ששומעים היום, אז גם ככה זה קורה בארצות הברית כל הדבר הזה עם הגנים?
בכנות, אני בטוחה שכן, ממש בטוחה שכן, אנחנו רושמים את העכשיו הגדול שלי לחגן יהודי, ופיקוח כזה, וזה כזה, כל בארצות הברית שהוא יהודי הוא יקר ופרטי וזה. מאבטחים. מאבטחים, כן, אבל גם, בלי קשר, גם בתוך המסגרת חשוב להם לשמור על איזשהו סטנדרט, כי הם רוצים להמשיך לחייב אנשים $2,000 בחודש. וואו. על גן, אז הם באמת מקפידים, המסגרות באמת טובות, הן יקרות אבל הן באמת טובות. גם בתל אביב זה $2,000, לדעתי לגן. תל אביב היא מטורפת, תל אביב הכל יקר פה. כן. אני לא הייתי גרה בתל אביב, הייתי גרה בארץ. היית גר בתל אביב? אני גר בתל אביב. אתה גר בתל אביב? כבר 4 שנים, כן. וואו. אבל חשבתי שגרת אין לי פה כשהיית ילדים בסצנה כרגע. ככה של לא, אני עדיין, אני אוהב את תל אביב, אוהב את הים וזה. כן? אתה חושב שאם יהיה לך ילדים תגור פה עדיין? לא יודע, כן. מעניין. אם אני אגור בתל אביב או בארצות הברית? תל אביב. לא נראה לי תל אביב. כן, אפילו זה רק too much בשבילי. אולי כי באתי ממקום קטן, אני במקום מאופקים, אולי כי אני גר עכשיו בממפיס, גם הירוחם של ארצות הברית. אבל לא, אנחנו אוהבים בית, אנחנו אוהבים את המציאות שלנו על כנה. אז כן, אנחנו מקבלים הרבה עזרה, אבל באמת אני מרגישה שקודם כל זה הילדים, ויש לי את הזמן שלי איתם, גם כאילו באמת כל ערב אנחנו ממש עוצרים עבודה ב5, ואפילו גם בעסקים של הרכבים, זה דברים שלא היו לפני. תמיד היינו עובדים כזה מסביב לשעון, והיינו הסלרים כאלה, וגם בעגלות, זה עד איזה 10 בלילה, ושבתות וחגים, ואף פעם לא היה לנו שבת, כאילו תמיד שבתות זה בקניון. אבל זהו, החלטנו כאילו לקחת את זה באיזי, לנהל חיי משפחה כמו שצריך. ואתה יודע מה? זה אפילו לא פוגע בכסף. אתה תחשוב שכן, כי אתה אומר, בואי, עובדים פחות שעות. איכשהו היקום מסתנכרן, אני נשמעת כזאת רוחניקית עכשיו, אבל היקום באמת מסתדר, וההכנסה מסתדרת על כנה, והעסקים רצים, ויש משהו בלקחת את המנוחה הזאת ואת הסטופ הזה, ולחדש כוחות. אנחנו ממש נהנים מזה. כן, לא, זה גם משהו מעניין, כי גם אני חושב שהרבה חבר'ה היום, שהם צעירים או יזמים, או גם חבר'ה כמוני שעושים את הנדל"ן בארצות הברית, אומרים, טוב, קודם אני אעשה רגע הרבה כסף, כן. אני אססטם את העסק, רק אז אני אתחיל לחשוב על הדברים האלה, כאילו של, את יודעת, להתחתן ומשפחה. אבל כמו שאת אומרת, יש כאלה, אבל גם מהצד השני, כמוך, שאומרים שזה מביא את לא יודע, לא מזל, אבל כאילו, זה מסתדר. אני מחזיקה בדעה מספר 1 שלך. לא בדעה מספר 2, אני בת 31, keep in mind, עמית, אנחנו לא באותו גיל. לא, אני יודע. אני עמדתי על הרגליים, גילך 14 שעות ביום. אז אני אומרת, כאילו, אני דווקא מחזיקה בדעה שכן צריך לייצר, עוד פעם, צר עולמי, וזה מה שמתאים לי, וזה לא חייב להיות מתאים לכל אמא בעולם, או לכל זוג. לי זה התאים, לעבוד קשה, חזק, הרבה, עד גיל 28, ואז לעשות את הדברים קצת יותר מתונים. לא, אתם בניתם גם מלא עסקים, בסוף זה עסקים שהם מכניסים כסף. נכון. כן, לא הולכת כן, זה עסקים שהם כאילו עושים באמת את ה-cash flow ואת כל הדברים האלה. טוב, בואי נרד קצת לדברים המעניינים של הנדל"ן. אז סיפרת על ממפיס, שאת משקיעה שם. אז כמו שאמרת, רף כניסה שם הוא יחסית נמוך. ממש. אני גם ממליץ לרוב האנשים שרוצים להתחיל בטעויות, באמת להתחיל במידווסט, אוהיו, קנטקי, אלבמה אולי, אינדיאנה, פילדלפיה, כי זה אזורים יותר סלחניים בהתחלה, ואז באמת לעבור לדברים היותר גדולים. תספרי לי קצת איך את מוצאת עסקאות, איך בנית צוות, תספרי לי קצת מה קורה שם מבחינה נדל"נית. אז אני בטוחה שיש אנשים שעושים את זה יותר טוב ממני ויותר זול ממני, שקונים בטקסלים ובאוקשנים וכל מיני ככה. אני לא יצא לי בחיים. כן, אז אני לא יצא לי כל כך לגעת בזה, ממש מעניין ומגניב דווקא, אבל לא יצא לי. קנינו 2 עסקאות אוף מרקט, ואת כל השאר קנינו מהמרקט. וואלה. כן, סך הכל. אין ספק שהעסקאות אוף מרקט שלנו הן ביפר הרבה יותר זולות ממה שהבאנו מהמרקט, אבל המספרים מספיק טובים גם במרקט, כי בסוף, במיוחד עם סביבת הריבית של היום, אנשים צריכים ורוצים למכור את הנכסים שלהם, צריך לדעת מתי אתה נכנס, וגם חוק המספרים, שים הצעות, מתישהו מישהו יגיד לך, אוקיי, זה מתאים לי עכשיו. כמה הצעות את שמה נגיד בחודש, שבוע? ממש משתנה, אני אגיד שעכשיו שעליתי על חוזה, שמתי אולי 10 הצעות, עד שעכשיו עלינו על חוזה, לפעמים צריך יותר. זה לא דווקא שבועי, זה פשוט כשאני צריכה לקנות, רוצה לקנות, צריכה לקנות בשלב, לא יודעת, אחרי מחירה או אחרי השכרה של נכס, לקראת ריפייננס, אז אנחנו כאילו בפול פאוור הזה, אוקיי, עכשיו צריך להביא נכס, עכשיו צריך להביא דיל. עכשיו זה את.
אז כן, עכשיו אני, כן, צחוקים בדיוק, אמרתי לצח, וואי, אני לא מאמינה שאנחנו עוזבים, היינו נשארים עוד קצת, היינו רק מסיימים עוד משהו, היינו נשארים עוד קצת, התקונה עוד אחד. אז באמת נכון, כאילו איך שמסיימים, תמיד נכנסים לעוד איזשהו משהו. אז כן, אז עשינו סיבוב ככה, והצענו הרבה זה, רוב בעלי הנכסים כזה, even like, כאילו declining זה במקרה הטוב אם בכלל עונים לנו, הרבה גם לא עונים לנו, כי ההצעות שלנו הן הרבה יותר נמוכות, ממה שהם רוצים, באמת, הנכסים שאנחנו מציעים עליהם, נכסים טובים, על המרקט. אוף מרקט אנחנו מוכנים להתגמש, בואנה, אם המחיר זול, סבבה, שיש שבור, נתקן. מחירים של מרקט, it better be good, אנחנו לא קונים נכסים ישנים מהמרקט, ולא קונים אותם שבורים מדי, ולא בשכונות לא טובות, קונים שכונות טובות ממש, אז ממש גם העלינו קצת את הרמה, ברמת הקנייה. גם נראה שאתה. מה, במחירים? בטח, כן, האזורים שאתה קונה בהם היום. אבל מחזיקה, כאילו הכוונה שלך זה המחירים, של כן. 300-400. ממש, זה הבדלים בשכונות, זה לא אותו שכונות של 90,000. אבל זה עושה שכל גם להחזיק רנטלים באזורים האלה אצלכם? אז אנחנו משפצים מספיק יפה, שאנחנו לא מקבלים מרקט פרייס, אנחנו מקבלים 400 מעל מרקט פרייס. וואו. כן. אז נגיד אם יש נכס של 300, כמה סכום את יכולה לקבל? נכס ששווה 300. אז עכשיו, 2474 Ayrshire Cove, זה נכס עכשיו שהוא עומד להשכרה. אנשים יבדקו אותך. שיבדקו, כן. אתה יכול לשים בקפשנס למטה, אני אשלח לך את הכתובות. סבבה. אז כן, 2474 Ayrshire Cove, קנינו אותו ב-232, שיפצנו אותו ב$30,000. יש לנו כמובן עלויות של הלוואה וכן הלאה, אבל עכשיו הוא להשכרה 2,550 ויש לנו טראפיק של אנשים, אנחנו ממיינים אפליקיישנים. אז יש, כשהנכס נראה טוב, ווואלה תבדקו אותי, כאילו תכנסו תראו את הנכס. אז כשהנכס נראה טוב והוא משופץ יפה והוא ברמה גבוהה, אנשים רוצים לגור בו, אנשים רוצים לגור ביפה. אז בשכונות האלה, אז אנחנו נשקיע בקוורטס ואנחנו נשים אפליינסס טובים, ככה עם הקרח. מקפיא, ואנחנו אז מה, את בוחרת דבר כאילו בשיפוץ? כן, אבל זה כבר קצת נהיה קל, כי אנחנו מריצים את זה בין הנכסים. זאת אומרת, כן, אני בוחרת כל דבר. יש לך ליסט כאילו של מה שאת עושה? יש ליסט, אני בוחרת את הצבע ואת הקרמיקה ואת ה-pure white לפאנלים, ואת הריצוף מהפלורנט דקור שאנחנו קונים את אותו אחד קבוע, והלבסטר לקירות. אנחנו כאילו כן, אנחנו ממש בקפידה בוחרים כל דבר, אבל כשאתה כבר מריץ את העיצוב, או מה שזה לא הכיר אחד שחור, iron ore, אתה כבר קבוע מריץ את הריטואל, וזה עובד, אז אתה מריץ את זה על עוד נכס, ובום, עוד אתה מקבל 300 מעל, 400 מעל, 500 מעל מרקט פרייס, ממש שווה, זה הופך את התזרים לשווה, אז זה באמת הופך את זה מלא שווה ו-DSCR ממש נמוך לסבבה, זה לא הופך את זה למדהים, מה שהופך את זה למדהים זה appreciation. נכון. אז אני ממש מתמקד בפליפים עכשיו, כי זה גם בסוף העסק שלי, אני פחות, נגיד השנה אבל ב-26 לא קניתי רנטלים, רק פליפים, אבל כאילו בסקייל יחסית גבוה. כן, מייצר כסף. כן, אבל כן, אני מסכים איתך, בסוף, כאילו, בסוף הכסף האמיתי בא מהרנטלים, בין אם זה מבחינת טאקס, ובין אם זה מבחינת appreciation. Overtime. ו-Wells, כן. כל הדברים האלה, אז כן, אז חד משמעית הדבר הזה. ורגע, אז את סיפרת שעשית איזה פליפ שהרווחת עליו 70,000, נכון? זה נקי, כן, זה ממש היה... זה היה מהמרקט? זה היה מהמרקט. מה? זה היה מטורף. ספרי קצת. וואי, אני גאה בדיל הזה. אני גאה, אתה יודע, אני כאילו לא נוטה ככה זה, אבל באמת זה היה דיל. קנית אותו באותו יום שהוא עלה או משהו כזה? ממש לא, הם העלו אותו למרקט על $286,000, וזה היה המזל. פה זה היה... גבוה מדי לאנשים? זה היה המזל, הוא היה גבוה בהרבה למצב שלו. הנכס היה שבור, לגמרי, צריך גג, ו3 מערכות מיזוג, מי שמבין בכמה מערכות מיזוג עולות, הכל כאילו 1980 המזגנים היו, לא היה להם סטיקרס, סילינג גמור, כי הגג היה גמור, אז כל מה שנזל פנימה, אינסוליישן, קר, המטבח היה ישן, והמקלחות היו כאלה תא קטן כזה, והכל היה כזה ממש, צריך החלפה במיידי, ואני מדברת על המערכות אפילו הבסיסיות של הבית, עוד לפני בכלל שאתה ניגש לשפץ, וגם ברמת החומר, הנכס היה 3,500 סקוואר פיט. במטר, 350 מטר בנוי. כן, 350. זה... המון.
זה ענק, גם ברמת החום, רק לקנות את הרצפה לכל הבית הזה, רק לקנות את הקרמיקות לכל הבית הזה. אני לא הייתי מתעסק בבית כזה. וכיורים, ומטבח, זה מרחיק, זה מרחיק. אני נגיד לא הייתי מתקרב לבית של 300. כמו כולם. כן. ואז הוא פשוט נשאר על המרקט. נכון. והרילטורית של הצד השני לא הייתה חדה מדי. והיא באה והודתה בפנינו, בסוף החודש הנכס הזה הולך לפורקלוז'ר. הופה. לא, עושים את זה, זה בסדר. היא פשוט אמרה לנו את זה, ככה. יש לי גם נכס עכשיו שאני ממש ממהר למכור אותו, ואני פשוט עשיתי איזה אינסנטיב כזה לקונים. אתה בסוף ההלוואה? כן. אז יש איזושהי סיטואציה, אני אעריך את ההלוואה של ה-hard money, כאילו ה-hard money זה הלוואה לשנה, ואפשר להעריך אותה בשלושה חודשים. לא, אתה משלם 1% כאילו על ההלוואה, אוקיי. ועוד קצת עלויות הקמה. לא ביג דיל, אבל בסה, אני כבר מציים עם זה, אז אמרתי למתווך שלי, תכתוב כאילו מי ש... price to הוא sell. הציע, כן, מי שזה, גם שזה ממהר למכור, וגם שיש איזשהו תמריץ, שהאג'נט מקבל עוד אקסטרה כסף, וגם הקונה יקבל $3,000 תיקונים. כן. כאילו, יאללה, להעיף כאילו. כן, אני ארוויח קצת, ואני פשוט אתקדם בחיים שלי. אני בכלל חושבת כל הדבר הזה, לקנות טוב, זה הרבה פעמים, מה זה הרבה פעמים? זה 100% מהפעמים. אנשים. זה סיטואציות שקורות לאנשים בחיים. נכס זה לא מספרים. נכס זה אנשים. מה קורה לכם? עמית עכשיו חייב להתקדם לנכס הבא, חייב לשלם ל-hard money lender. פה הם יוצאים פורקלוז'ר. הם התגרשו, ההוא נפטר. זה אנשים. לגמרי. אז אתה מזהה נכס במצב ממש נורא. היא אומרת לך שהם פרי פורקלוז'ר. obviously הנכס לא שווה את מה שהם רוצים ולא קרוב אליו. אז המספר הראשון שהצענו היה 208, הצענו $208,000, מ-286 ל-208. הם countered back ב-225, ובסוף סגרנו על 215. התחלתי להביא קבלנים. סגרת לפני שהבאת קבלנים. סגרנו כאילו חוזה, עכשיו אנחנו באינספקשן פיריוד, אנחנו במרקט. אנחנו במרקט, אנחנו בסבבה, אנחנו לא בלחץ, אנחנו לא עם הולסלר, אין עכשיו, לא צריך לסגור את זה עוד שבוע, הכל טוב, הסגירה בסוף החודש, 10 days inspection, ואנחנו בזמן הזה, אחרי inspection, מתחילים להביא קבלנים, אוקיי, מתחיל להבין על מה מדובר. כמה היה לי להחליף את הגג, כמה היה לי להחליף את המזגנים, כמה היה לי להחליף את הפלאמינג, להתקן אותו למה שצריך, מטבח. מן הסתם אתה לא מביא את כל ההצעות מחיר, ואת כל מה שאתה צריך כבר בימים האלה, אבל אתה מתחיל לקבל ככה איזושהי אינדיקציה, כמה יעלה. ואנחנו מבינים שיש פה סכום של קרוב ל$80,000, מישהו אחר שהוא לא אנחנו ולא מקבלן ולא עושה את הדברים ככה מבפנים, היה יכול לסיים את זה ב-150 אולי יותר, הוצאנו אימייל כזה גדול, מסודר, עם הקומפים, עם עלויות שיפוץ, עם עלויות הלוואה, עם עלויות קנייה, והסברנו להם שזה רחוק מאוד ממה שאנחנו צריכים את הנכס to be, ושה-very final number שלנו, מספר האחרון שאנחנו מוכנים לקנות את הנכס, זה $185,000. הם היו קצת בשוק, אבל הם כבר עוד פעם, אנחנו כבר שבועיים בתוך החודש האחרון שלהם לקראת פורקלוז'ר, מאיפה הם עכשיו יהיו קונים? תוך שבועיים שיקנו, יחתמו, יסגרו ויקבלו יותר ממה שאנחנו כאינבסטורים מוכנים להציע, הם מבינים שאין להם ברירה, מציעים 190 ואנחנו חותמים על $188,000, בעצם הנכס עלה למרקט על 286 ואנחנו סוגרים אותו על $188,000. איזה תחושה כיפית. זה היה מטורף. זה היה מטורף. התחושה הכי כיפית זה בסגירה. $100,000, בואו המרקט. כן. מאוד מרשים, כי אני חושב שגם רוב האנשים, וגם אני כאילו שאני מלמד, אני כן חושב שבהתחלה צריך לעשות עם אינספקשן, אני לא קונה עם אינספקשן, לא עשיתי אינספקשן פעם אחת. תלוי כמה זה זול. כן, כי אני עובד רק עם הולסלרים, באינדיאנה. כל מרקט יש לו את החוקים שלו. תלוי כמה זול, גם אנחנו קנינו נכס מבחור ישראלי מבוגר, מקסים, קראו לו חיים, קנינו את הנכס ב$45,000, ARV, 210. וואו. רגע, אז איך היה השיפוץ ומה היה ARV? תספרי על הפליפ. אז ה-ARV שם, אנחנו ערכנו אותו בהתחלה ב$375,000, כי אנחנו משפצים ליפה, כמו שאמרתי, אנחנו יודעים שאנחנו יודעים מה אנחנו עושים, אנחנו משפצים יפה, אכפת לנו שדברים ראו טוב, אמרנו טוב, נלך לקחה קצת גבוה, 375, והתחלנו לשפץ, השיפוץ ערך הרבה יותר ממה שרצינו שהוא ייקח, 4, כמעט 5 חודשים. בכל זאת זה היה בית גדול, וגם כל פעם צצו איזה הפתעות, וסיימנו את הבית, ופתאום בום, נפתחה כל התקרה בפינת אוכל, ונזילות של החיים, ולא הבנו, חושבים שזה פלאמין אישו. זה היה פועל שהשאיר את הברס פתוח, והוא פשוט נזל כל הסופש.
ridiculous shit. לגמרי. אז באמת זה היה ממש, כל מיני שטויות קרו, כאילו אין לעשות בלת"מים, אין שיפוץ בלי בלת"מים, בטח לא כזה נכס גדול, לא כזה הרבה זמן. וסיימנו לשפץ, וזה גם מה שיצא טוב, כי סיימנו לשפץ אותו כבר אחרי החורף. לא רצינו שזה יקרה, אבל זה קרה וזה היה לטובתנו. וגם פה, תיכנס תראה את הכתובת, 6725 קירבי טרייס קוב, זה נכס שהוא באמת יצא בעיניי ממש ממש יפה, וגם השתדלנו באמת לחסוך בקוסמטיקה, אבל למקסם את הנראות. שמרנו הרבה מהווניטיז הקודמים שהיו בבית, וכאילו שמרנו את הסטרקצ'ר ולא נגענו בקירות, ושמרנו את הבר הישן עם הארונות שלו ולא החלפנו אותם. באמת החלפנו מטבח וככה קרמיקות והכל, ושארנו אפילו את האמבטיות ושתי אסלות אפילו, ממש כאילו השתדלנו כמעט לא לגעת כי כבר הכסף כבר כל כך נשפח על המערכות ועל הסיסטמס, על הגג ועל המיזוג ועל כל מה שאפשר באמת כדי שהנכס יגיע לפונקציונליות מרבית. ושמנו אותו על המרקט על $400,000. וביום הראשון כבר קיבלנו 2 הצעות, ביום השני כבר עלינו על חוזה. וכמה? פול פרייס. אשכרה. ואז... חגגת? עוד לא. כי הם באו אלינו אחרי איזה שבוע ואמרו לנו, אנחנו רוצים $70,000 הנחה. חצופים כמוכם. יותר. זה כל הרווח שלכם. יותר. אז לא נתנו להם הצעת נגד, שלחנו אותם לדרכם, אפילו לא ענינו להם, כאילו זה היה ממש, we ignored it. איזה מוזר. ואז אמרתי, בונה, חוצפנים, 415. העלינו את הנכס בחזרה למרקט, 415, שזה גם יהיה כולל את הקלוזינג קוסט של הבייר, למקרה שהוא יבקש אותם, כי אני עם 400 יוצאת מהנכס הזה. אז העלינו את זה ל-415, ובאותו יום סגרנו חוזה 415. אשכרה. כן. מטורף. וזהו, וסגרנו, וזה ה-highest comp באזור, בגלל זה גם, כאילו, באמת, כי אם תיכנס ותראה את הכתובות באזור, זה הסכום הגבוה ביותר שהנכס נמכר באזור, ואם תראה אותם בחוץ, בוא, זה לא נראה כמו זה ארמון מטורף, יש לידינו בתים כאלה גדולים ויפים ודו-קומתיים כאלה. פשוט בית יפה, השתדלנו לעצב אותו יפה, לשמור את עצמנו בבאג'ט, ולהשקיע בפונקציונליות שלו. אז אני אספר לך את הדרך שלי בפליפים, ולמה אני חושב שזו הדרך הנכונה, מה שעשיתם שם. אז כשאני התחלתי את הפליפים, אני התחלתי בבר, בעסקה הראשונה, ואז התחלתי לעשות פליפים. עכשיו כל הפליפים ההתחלתיים שלה היו בתקציב של באזור ה-30 עד 55 שיפוץ. והרבה פעמים הייתי מבקש מהקבלן להתאים את עצמו לבאג'ט שלי, שיש לי בפרויקט, אבל הבעיה שלא הייתי מספיק לעשות באמת את כל מה שצריך לעשות, כדי שיגיע לטופ מרקט, טופ מרקט זה כאילו הכי יקר. ואז אני זוכר נסיעה שנייה או שלישית שלי לארצות הברית, ראיתי את הפרויקט של עדי, אחד הפרויקטים של עדי, ראיתי פרויקט של 90 או 100 אלף שיפוץ, אפילו 110,000 שיפוץ, עשה את כל הבית. וואו. אני רואה את הבית, אני נכנס לבית, כמו שהיה לכם עכשיו, שעשיתם את כל הבית כמעט. נכנס לבית, אתה רואה הכל חדש, חלונות חדשים, סיידינג חדש, הגג חדש, כל הקרמיקה חדשה, שירותים חדשים, כאילו, ברור שבן אדם יבוא ויקנה, וכל הקטע בפליפים, שבן אדם יכול לבוא לשים 3% דאון פיימנט, ו-97% לוקח הלוואה. מה זה 3% דאון פיימנט? כאילו, ומאז הבנתי שכל מה שאני הולך לעשות זה רק פליפים גדולים. אני לא מתעסק בפליפים הקטנים. כי גם יש פחות אנשים שרוצים לעשות את זה. שולי רווח. כמו שאת אמרת, וגם השולי רווח. אני רוצה שהרווח שלי יותר גדול, אני אעשה פחות פליפים, כי זה לוקח הרבה זמן, אבל אני גם ירוויח הרבה יותר כסף. אז אני החלטתי להפסיק עם כל הפליפים הקטנים, והמינימום שיפוט שאני עושה 100 זה $75,000. אני עושה כמעט את כל הבית, ואני אגיד לך שאני משלם כנראה יותר ממך, כי אני פחות, כאילו, אתה לא נמצא בשטח. על הקטנות ואני לא בשטח, כן. ואני גם בסקייל, שעכשיו נגיד זה 7 פליפים. אתה מטורף. כן, אז המינימום מבחינתי זה לעשות 70,000 שיפוץ, ואז באמת מחליפים את כל הבית, ואז קלים, טופ מרקט, כאילו, או יותר ממה שציפית, כמו עכשיו העסקה שאני הולך לעשות $200,000, היה לי שם שיפוץ של $125,000, ועוד איזה 10 בלת"מים, משהו כזה, וכאילו, קיבלתי הרבה יותר ממה שציפיתי. וכמו שאת קיבלת הרבה יותר ממה שציפית. Give them what they want. כן. זה מה שאני שמה את עצמי בנעליים, אם כבר אישה, עסקינן. תראה, מי מחליט מה קונים? זה היתרון, זה היתרון. מי מחליט מה קונים בחיים האלה? ברור שהאישה. בוא, אתה תשלם, אתה תוציא את הכסף, האשראי, your money spends better. אבל בסוף האישה
היא זו שמחליטה, אם זה הבית שתגור בו, לא, גם שאתה משלם. אז אני עכשיו נכנסת לנכס, אני אומרת לעצמי, אוקיי, אני צריכה לגור פה, אני האישה שהולכת לשלם לבית הזה, בוא נראה, $400,000. גם בשוק של ממפיס זה הרף הגבוה יותר. ברור. זה אולי למי שככה בישראל מקשיב וזה ואומר, וואו, 400,000, זה that's it, כאילו, זה הרף הגבוה, יחסית בממפיס, שכונה A. אז מה חשוב לנו כנשים בבית, בלי להישמע שוביניסטית, מה חשוב לי עדי, אני אשים את זה עליי. מטבח ומקלחת. בא לי מטבח גדול, אני רוצה טעים, אני רוצה את הקורץ, אני רוצה טריקה שקטה, זה מה שנוח. אתה רוצה מחסן בחוץ? שיהיה מחסן, לא משנה. חשוב שהמטבח יהיה ברמה גבוהה, חשוב שהמקלחת תהיה ברמה גבוהה. שברנו קיר קטן כזה, ככה שמקלחת שהיה כזה תא כזה, עם דלת כזה שפותחים פנטרי כזה. ממש, אני לא בטוח שכל האנשים נכנסים לזה, כאילו, לא כל בן אדם יכול לעבור בזה. אוקיי. ממש קטן, אולי 30 אינץ' כאילו רוחב. שברנו את זה לחלוטין, הרחבנו את המקלחת, פתחנו קיר ממש קטן, רק של אמבטיה, וממש משכנו ככה את הבטון, עשינו איזה במה קטנה מעל הפלאמי, שנוכל להתקן אותו, ועשינו מקלחת מטורפת, כמו איזה wet room כזה, לא יודעת אם יצא לך לראות את הנכס הזה. עשינו איזה wet room כזה, עם אמבטיה, סטנדינג שאו, הם אוהבים את הטאב היום שעומדת, לא שקועה, ועניתי חדש, 2 מרות, רוצים ספוטים? קחו ספוטים, כל הבית ספוטים. באמת לשים את עצמנו במקום של מי שיקנה את הבית שמדובר בסכומים האלה, וכמה שיותר. כמה שקלים על פאנל על הקיר, כמה שקלים על דברים שהם לא ממש משמעותיים. קרמיקה הייתה זולה ממש, קנינו בפלורן דקור משהו שהוא דמוי עץ, $1.50 לסקוואר. פשוט הרצנו אותה על כל המקלחת, ואז הכל נראה קרמיקה. זהו, להשקיע במה שאני חושבת שהאישה הייתה רוצה לקבל. לגמרי. לא, זה גם הסתכלות שלי, הבת זוג שלי בוחרת לי הכל בבתים כן, זה מטורף שהיא מעצבת, כן. ווין ווין. כן, אז אני מסכים, בסוף הקונה קצה שלנו זה האישה, אז צריך באמת, כמו שאמרת, מטבח ושירותים כמעט, זה הדברים החשובים, והאייטמס הגדולים כמו גג, חשמל וזה שיהיה מעודכן וטוב. שאלה מעניינת, איך זה להיות שותפה של בעלך? וואי, זו באמת שאלה קשה. כי קודם כל השותף הכי טוב, תומך, אוהד, מפרגן, שיש, לא יכולתי לבקש יותר טוב, באמת, כאילו, מהמקום שלי, אני לא יודעת אם יש אפשרות לקבל תמיכה יותר גדולה מזו, וגם פה אני מרגישה באמת blessed ו-privileged בקטע הזה, באמת יש תמיכה של 100 מתוך 100. ולמה נראה לך הרבה אנשים אומרים לא לעשות עסקים עם משפחה? אנחנו גם נתקלים בזה עכשיו, אמרתי לך שלאחרונה התחלנו לפצל, כי זה בריא יותר בעיניי. זה בריא יותר שכל אחד מתעסק בשלו, ובערב נפגשים כזוג ולא כשותפים עסקיים. הקושי בלא לעבוד יחד, הוא שלפחות השותף שלי, בחור מאוד מאוד מוכשר וחכם ואנליטי ומתמטי, והרגליים על הקרקע, שאני לפעמים כזאת. תביא נקנה, תביא נביא, תביא יהיה, לא משנה, הכל יגיע אלינו. אז הוא הרבה יותר מחובר למציאות ממני. שפה, הוא לפעמים כן חסר לי במובן הזה, ואני הרבה יותר טובה בלתקתק מחירות ולתקתק כסף פנימה לעסק. אז כן יש חיסרון אחד של השני, אבל אני חושבת שיש משהו מאוד נכון ברמה הזוגית והמשפחתית בהפרדה. כמו שאמרת לי, כזה היא מעצבת לי, ואנחנו לא עכשיו... כן. כאילו ממש all in ביחד, אז יש אתגרים בלעבוד ביחד, עוד פעם, כי ויכוחים עסקיים הם ויכוחים גם אישי, מגיעים מן הסתם לאישי ולמשפחתי, אני כן בעד להפריד כמה שיותר, אבל בסוף, אם אתה צריך את ה-qualities ואת ה-skills, זה בסדר לבקש את הטובה. לגמרי. כן. לגמרי. אז עכשיו כרגע, כאילו כל אחד עושה, הוא מתעסק בעסקים ואת מתעסקת בנדל"ן. מוסלי, כן. מגניב. הוא מכניס, אני מוציאה. מגניב. כן. סיפרת לי שהתחלתם ב-2018, נכון? מניח שלא עברתם עם כזה הרבה כסף לארצות הברית, נכון? התחלתם צעירים. תספרי לי למה את חושבת, זה נושא מאוד גדול פה בפודקאסט, למה את חושבת שארצות הברית כאילו הרבה יותר אנשים מצליחים ובאמת כאילו אמרת שבאת מאופקים, נכון? כן. ופתאום עכשיו כאילו עסקים בארצות הברית ואת עושה נדל"ן ויש לך רנטלים ויש לך גם בית בארץ, כאילו האמנת שזה מה שתשיגי כאילו
פחות מ10 שנים? כל הזמן אני משתדלת, מגיל צעיר ועד היום, לשים לעצמי ככה כל פעם מטרות, גם דברים בקול וגם דברים בלב. האם האמנתי שנצליח? כן. האם האמנתי שנגיע לסקייל הזה בגיל הזה? לא, לא בהכרח. הרבה מזה, זה באמת קרדיט לארצות הברית. אני לא חושבת שהייתי יכולה לעשות את אותו, להגיע לאותם הישגים פה. אבל אני לא תמיד אוהבת לענות על זה, אני אגיד את האמת, כי אנחנו מאוד ציוניים. במהות שלנו ובבית שלנו, מאוד ישראלים, מאוד ציוניים. ולפעמים כאילו אני מרגישה שאני מדברת על זה, כאילו מין כזה, מה, אני אגיד ששם יותר טוב? מה, אני אעודד מישהו ללכת מפה? כאילו, אתה מבין? לא, לגמרי לא, כי גם בסוף אני כרגע גר פה וכרגע אני גם יגור פה, כי אני אוהב גם את הארץ, כן. אבל אני פשוט חושב שהרבה יותר קל לעשות כסף בארצות הברית. זה נכון. זה פשוט לא כיף להגיד. זה לא אומר שאת לא ציונית. לא, זה נכון ממש, יותר קל לעשות כסף, יותר קל לפתוח עסקים. מבנה החברות, LLC, חברה בעם, אתה פשוט הולך ופותח חברה בעם. פה אתה צריך להגיע לחברה בעם, אתה צריך להיות ראוי למעמד. עכשיו פתח. כן, אתה בא, פונה לתומר, אומר לו שיפתח לך LLC, ויש לך חברה בעם. לגמרי. אז פה, תומר, פרסומת חינם. אז לא, אז באמת בישראל, כאילו, יש לך את כל המעמד לפני, וכל המיסוי, והרבה בלגן בדרך, והרבה פחות נגיש. מה גם, בארצות הברית, אחד הדברים שהכי נהניתי מהם, והם היו טבעיים מאוד, זה המפגש עם אנשים עם כסף. זה משהו שלא נחשפתי עליו כל כך פה, בעבר שלי לפחות. כמו שאמרת, אנחנו באים מאופקים, זה לא מקום עכשיו עני, או אנחנו לא מדינת עולם שלישי, גם אופקים, יש אנשים שמרוויחים ומשתכרים טוב, אבל אני אישית לא באתי בממשק עם אנשים, באמת מיליונרים, או בעלי נכסים, או בטח לא אנשים שנמצאים במקום שחברים שלנו, או אנשים בסביבה הקרובה שלנו נמצאים. ואז אתה מגיע ואתה פוגש אנשים שוואלה עשו את זה, והם לא up there, הם לא אנשים בחליפות עכשיו בקומה 30, זה אנשים כמוני, כמוך, יושבים אצלי שולחן 60. אז זה אפשרי. וזה בהישג יד, וזה קורה להרבה אנשים, וזה קורה למי שרוצה. ולמה את חושבת שישראל מצליחים בארצות הברית? שישראל מה? מצליחים בארצות הברית. ישראל יותר הסלרים, מוכנים לעשות הכל. גם פה, גם בארץ. פשוט פה, כולם כאלה. כולם הסלרים, כולם טובים, כולם מרפקנים, כולם רוצים להגיע רחוק. אז זה קצת קשה, התחרות גדולה. כשאתה נמצא בארצות הברית, להרבה מאוד אנשים זה סבבה, ללכת לעבודה שלהם, 9 to 5, לסיים עבודה, לראות טלוויזיה, להזמין איזה משהו באיזה פיצה, איזה דומינוס, איזה מקדונלדס, לעבור בבוקר בדרייב טרו של סטארבקס, ולהריץ את אותו יום מחר גם, וזה סבבה. לראות לב איילנד, וזה בסדר. ואף אחד לא יבקר את זה. וזה סבבה, וזה תרבות. וזה תרבות כי הם לא חיים במלחמות, והם לא חיים בהישרדותיות, והם לא חיים בצפירות בכבישים. וחניה לא עולה להם, לא יודעת, 2 שקל לדקה. משהו. הכל בצ'יל ובנחת ומתאפשר, ועל הקרדיט ועל הבנקים ובהלוואות, כמו שאמרת, הם שמים 3%. הכל כיף. הבנק משלם. אז באמת אנחנו עם כזה שיודע את ההישרדותיות, ויודע את ההסלריות, ויודע ואז אנחנו מביאים את הקואליטיז האלה לארצות הברית, וזה מרגיש כמעט כמו, לא אגיד משחק, לא לזלזל, אבל אפשרי. זה הרבה פעמים משחק. אפשרי. כן. כן, לא, זה הרבה פעמים משחק, כמו שסתם, אתה עולה על עסקה מטורפת, כמו שאת לי, כמו שגם לי קורה, ופתאום אתה מרגיש, בוא'נה, מהנכס הזה אני יכול לעשות $100,000, או $80,000. נכון, אבל גם הם אומרים לי לא, נו כאילו, get used to the ללא, כאילו, זה סבבה, בעגלות, זה הבית ספר הכי טוב, אתה כל היום מציע סמפלים, וכל היום, no, thank you, והתעלמויות, זה הבית ספר הכי טוב, בסוף, אני רגילה ללא, הכן מפתיע אותי, והוא מגיע. הוא מגיע. כן. אמרת לי שדיברנו לפני הפודקאסט, שיש לקפוץ למים, בנדל"ן. איך זה בא לידי ביטוי אצלך, שהתחלת? צריך לנקוט במשנה זהירות, כשנותנים טיפים כאלה, כי צריך לקפוץ למים. כדי לעשות נדל"ן צריך לעשות נדל"ן. לא צריך לקרוא על נדל"ן, לא צריך לחשוב על נדל"ן, לא צריך לחלום על נדל"ן, צריך לעשות נדל"ן כדי לעשות נדל"ן. פשוט צריך לקנות נכס, להתחיל לעבוד בו, ויהיה מה יהיה.
פעם ראשונה. בפעם השנייה, לעשות את זה אחרי שלמדת הכשרה לפחות בסיסית. או יש לך מישהו שמלווה אותך. אם עשית ליווי, כמו שאתה מלווה משקיעים, או אני מלווה משקיעים, או מלווה משקיעים אחרים, אופציה אחת. אופציה שנייה, ללמוד קורס כמו שצריך, לעבור מנטורינג כמו שצריך. אופציה שלישית, לא בהכרח עם בן אדם, אבל באמת לנסות להשיג מספיק ידע, בפרק זמן מוגבל. לא להגיד עכשיו, אני אלמד עד שאני אלמד, וכשאני ארגיש מוכן, אני ארגיש מוכן. להגיד, זאת אומרת, עכשיו אני חודש לומד נדל"ן, סוף חודש אני מתחיל לשים הצעות. צריך להגביל את זה, כדי להתחיל את זה. ולהתחיל את זה. ולקנות ולשים את הכסף, ולהשכיב אותו, להכין אותו, טק ולשלם אותו, לא לפחד, לגייס את האשראי. לשים את הדאון פיימנט הזה, לקחת את ההלוואה. כי אם לא עושים את זה, לא עושים את זה. אם לא קונים את הנכס הראשון, לא קונים את השני ואת החמישי ואת העשירי. לגמרי. צריך לעשות את זה. לגמרי, אני איתך. וככה לסיום, מה המטרה שלך עוד 5 שנים? לקנות כמה שיותר נכסים איכותיים ומניבים, וזה בתחום הנדל"ן. באישי. ובתחום האישי הייתי רוצה להגדיל את המשפחה. והייתי רוצה להיות בן אדם יותר טוב ולתרום יותר. היידי. כן. היה פרק מעולה. תודה, עמי. תהנה לך.